שלום, שמי לי תלם מרגלית, ואנחנו נדבר היום על תכונות של קבלים. מה נלמד היום? מה זה קבל? איזה סוגי קבל קיימים? נגדיר כמובן את הגדרת הקיבול ואת התכונות, נדבר על האנרגיה של הקבל, ונדבר על התכונות של הקבל, על התכונות הפיזיקליות שלו. אז מה זה קבל? קבל הוא רכיב אלקטרוני, הבנוי משני מוליכים וביניהם חומר מבודד. חומר מבודד יכול להיות גם אוויר. הקבל אוגר מטען חשמלי ומשמש להגירת אנרגיה פוטנציאלית חשמלית. כשאנחנו מדברים על המילה קיבול, אנחנו בעצם מתייחסים לאיזשהו כלי שמכיל בתוכו משהו. מה זה המשהו הזה? אצלנו, כמו שכתוב, אנחנו בעצם נאגור מטען חשמלי. קצת נשמע מבלבל, אבל זה לא כל כך קשה. אז למה משמשים בעצם אותם קבלים? מעניין לדעת שבעצם קבלים משמשים להרבה מאוד צרכים טכנולוגיים. אם למשל אתם רוצים להעביר תחנה במקלט של רדיו, אתם מסובבים כפתור, ובעצם משנים את ערך הקיבול של קבל. כשאנחנו רוצים את המבזק של המצלמה, כשרוצים להסיט את הרכב, וגם כשמדברים על אלמנטים של זיכרון במחשב, תחשבו רגע, מה זה זיכרון? מה זה הדבר הזה? אוגרים כאן משהו. ואם זה מעניין אתכם, אתם יכולים להמשיך ולקרוא על זה. בשיעור שלנו נתרכז בקבל פשוט, קבל לוחות, שבנוי משני לוחות מוליכים שמקבילים זה לזה. טוב, עכשיו תראו, יש כאן הרבה שאלות, כי מה אנחנו בעצם באים ואומרים? קבל לוחות, כן, שני לוחות מוליכים, יפה. אז מה, איזה שאלות יש כאן? מה זה שני לוחות מוליכים? איך הם ניתנים במטענים? איך אנחנו בעצם שומרים על המטענים האלה? אוקיי? שאלות באמת בעייתיות. לצורך זה נשתמש ביישומון של פט. ובואו נראה. זה היישומון. אתם מכירים אותו אולי גם משיעורים אחרים. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן בטריה, שכרגע, אם אתם רואים פה, על אפס, כלומר אין הפרש פוטנציאלים בין שני הדקי הבטריה. אבל תסתכלו טוב. כאן אתם רואים מחובר להדק הזה לוח, וגם להדק הזה לוח. אתם תגידו, טוב, הרי זה לא מעגל סגור. מה פתאום שכאן עכשיו יקרה משהו? אם אני מזיזה עכשיו וגורמת לכך שיהיה הפרש פוטנציאלים בין ההדקים, למה בעצם שכאן יקרה משהו כשהמעגל פתוח? אבל בואו רגע נחשוב. אם עכשיו אנחנו ניצור הפרש פוטנציאלים בין ההדקים, בגלל שהלוח הזה מחובר להדק שיהיה חיובי, והלוח הזה מחובר להדק שיהיה שלילי, מה אנחנו יודעים קורה כשיש הפרש פוטנציאלים? נכון, מטענים מתחילים לנוע. ועד מתי מטענים ינועו? בואו נראה קודם כל את התנועה של המטענים, תסתכלו על החץ. אתם רואים מטענים שליליים יוצאים מהעדק, מהלוח העליון, עוברים דרך הסוללה ומגיעים ללוח התחתון. עד שאני מגיעה פה לאחד וחצי. ראיתם? מכאן יצאו מטענים שליליים ועברו דרך הסוללה ללוח הזה. בשלב הזה, הלוח הזה טעון במטענים חיוביים. הלוח הזה טעון במטענים שליליים. עד מתי המעבר הזה יהיה? עד שיהיה הפרש פוטנציאלים בין שני הלוחות, כמו הפרש הפוטנציאלים בין הדקי הסוללה. רוצים לראות את זה? בואו נסתכל. ניקח את הוולטמטר, נחבר את זה לכאן ואת זה לפה. שימו לב, בסוללה 1.5 וולט,
בוולטמטר, 1.5 וולט. הסתיימה בעצם הטעינה של הקבל. אז מה אנחנו רואים? רואים כאן לוח שיש לו עודף מטענים חיוביים. רואים פה לוח עם עודף מטענים שליליים. רואים שיש הפרש פוטנציאלים בין הלוחות, אז מה נצפה שיהיה גם? שדה חשמלי. והנה השדה החשמלי, אוקיי? זה הקבל שלנו, יש שדה חשמלי, יש לוח טעון, ובואו נראה ונסכם את זה. אוקיי, אני רק אחזור כאן להצגה שלנו, ונוכל כמובן לסכם את מה שראינו עד עכשיו. אוקיי, אז הנה הלוחות. כל אחד מהלוחות, כמו שאמרנו, נטען, לוח אחד בעודף מטען חיובי, לוח שני בעודף מטען שלילי, המטענים שווים בערכם המוחלט ומנוגדים בסימנם. יש כמובן הפרש פוטנציאלים בין לוחות הקבל, ששווה להפרש הפוטנציאלים בין הדקי הסוללה, וכמו שראינו, בין הלוחות נוצר גם שדה חשמלי אחיד. אוקיי, אז בואו נבין עוד מה קורה. אם מודדים את הפרש הפוטנציאלים בין הלוחות ואת גודל המטען שנאגר על אחד הלוחות, למשל, אז מקבלים יחס ישר. על כל אחד מהלוחות בעצם נטען אותו מטען. אנחנו נתייחס למטען הקבל כאל המטען של הלוח החיובי. מתקבל יחס ישר. ואם מתקבל יחס ישר, נקבל כמובן גרף שהוא יחס ישר בין Q ל-V, והשיפוע הוא הקיבול. הקיבול, כמו שאמרנו, הוא היחס, כן, השיפוע, בין גודל המטען Q שעל כל אחד מלוחות הקבל, לבין המתח V. היחידה של הקיבול נקראת פרד, על שם פרדי, שהוא בעצם היה מהראשונים שחקרו את התכונות של הקבל, וכמובן, כהכרת כבוד, היחידה נקראת פרד על שמו. שימו לב, הדבר הזה חשוב. קיבול של קבל הוא תכונה של הקבל. זה גודל קבוע. אנחנו יכולים לשנות את המתח, יכולים לשנות את כמות המטען, אבל הקיבול, הגודל הזה, הוא תכונה של קבל. והקבל הזה, יש לו קיבול מסוים. עבור מתח מסוים, יהיה לו כמות מטען מסוימת, במתח אחר, כמות מטען אחרת. אוקיי? אז מה? אז אנחנו אומרים, אי אפשר בעצם לשנות את הקיבול? אולי כן אפשר. אולי אפשר לעשות שינויים אחרים שישנו את התכונה הזאת שנקראת קיבול. בואו ננסה להבין מה. אז תראו, נסמן את השטח של כל לוח ב-A, נסמן את המרחק בין הלוחות ב-D, ואת המטען של הקבל ב-Q. שימו לב לציור, בסדר? כאן אנחנו רואים לוח A, מרחק D, וכאן מטען חיובי Q, וכאן מטען שלילי Q. עכשיו, אני מזכירה לכם קצת אלקטרוסטטיקה. כשלמדנו אלקטרוסטטיקה, למדנו שהשדה בין שני לוחות אינסופיים הוא שדה קבוע, כמו שקודם ראינו, שלא תלוי במרחק בין הלוחות, ושווה לסיגמה חלקי אפסילון 0. סיגמה זה צפיפות המטען ליחידת שטח על כל אחת מהלוחות, כן, כמות המטען, לחלק לשטח הלוח. ואפסילון 0, הגדרנו אותו ואמרנו זה איזשהו גודל ששווה ל-1 חלקי 4 פאי קיי. הפרש הפוטנציאלים בין הלוחות הוא השדה כפול המרחק בין הלוחות, ואם ניקח את מה שעשינו בשקף הקודם, וגם מה שאנחנו רואים כאן,
הפרש הפוטנציאלים זה השדה כפול המרחק, הקיבול זה כמות המטען על אחד הלוחות חלקי הפרש הפוטנציאלים בין הלוחות, נציב ונקבל משהו מעניין. נקבל שבעצם הקיבול שווה לאפסילון 0, אותו 1 חלקי 4 פאי K, כפול A, לחלק ל-D. מה זה אומר? הקיבול תלוי גם במבנה הגיאומטרי שלו. הקיבול הוא ביחס ישר לשטח של כל אחד מהלוחות, הוא ביחס הפוך למרחק בין הלוחות, וגם יש פה את אפסילון 0, שבהמשך נראה מה המשמעות שלו. בואו נראה את מה שעכשיו דיברנו גם ביישומון של פט. אוקיי, אז היינו כאן ודיברנו בעצם על המקרה הזה. אתם רואים, אני יכולה כאן לשנות בעצם את שטח הלוחות ואת המרחק בין הלוחות. אני סוגרת רגע את השדה החשמלי. אז בואו נשנה את השטח. אני מגדילה את השטח, שימו לב, יותר ויותר מטענים מצטברים על הקבל. עדיין המתח 1.5 וולט, כי הוא עדיין מחובר לסוללה של 1.5 וולט. אני עכשיו אקטין את השטח, ואני אראה שכמות המטענים גדלה. הקיבול גדל, נכון? קיבול גדל. אז מה בעצם יקרה כאן? כל זמן שאני שומרת על הפרש פוטנציאלים קבוע, אז המתח יהיה קבוע בין הלוחות, אבל אם אני משנה את שטח הלוחות, אני גם משנה את כמות המטען, ובהתאם לכך, כמו שראינו, גם את הקיבול. אני יכולה לעשות אותו דבר, לנתק את הסוללה, ואז על פי חוק שימור המטען, אנחנו יודעים שבמקרה הזה, כמות המטען לא תשתנה. מה כן ישתנה? בואו ננסה. שימו לב לוולטמטר. אני עכשיו בעצם מקטינה את השטח, אתם רואים, מקטינה את השטח, אתם רואים מה קרה למתח, המתח גדל. כמות המטען לא משתנה, בסדר? אני עכשיו מרחיקה את הלוחות, ומה אנחנו רואים? שימו לב, אתם רואים כאן, מרחיקה את הלוחות, והמתח משתנה. כמובן שבהתאם לזה ישתנה גם השדה החשמלי. יפה, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשנות את הקיבול, אנחנו בהחלט יכולים לעשות את זה על ידי, בסדר? אנחנו בהחלט יכולים לעשות את זה על ידי שינוי של הפרמטרים הגיאומטריים, שינוי השטח, שינוי המרחק בין הלוחות, בסדר? ונקבל בעצם קיבול חדש. Okay. לסיום החלק הזה, יש כאן תרגיל. אני אשמח מאוד אם תפתרו אותו, ותראו שמה שעשינו עד עכשיו ברור ומובן, ואפשר להתקדם הלאה. החלק השני של השיעור ממשיך עכשיו.